בוקר טוב, היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, 2024. אני פותחת עיתונים, ידיעות, הארץ, כולם מספרים כמה יש אלימות נגד נשים, וואו, לא ידענו. אז במקום להציע פתרונות, במקום לעבור בין משפטניות, מומחיות שיכולות להגיד, אוקיי, אז איפה, מה צריך לשנות בחוקים כדי שזה ישתנה? אז ככה, בואו נגיד לכם על רגל אחת, אפשר לעשות את זה באמת, לעשות שינוי. אחד, צו הרחקה לפי החוק למניעת הטרדה מאיימת הוא רק לחצי שנה. מה הבעיה? חברות כנסת, תשנו את זה, אפשר גם לצמיתות. לצמיתות, פעם אחת, לא צריך לבוא כל חצי שנה, לבזבז כסף. הדבר השני, באלימות במשפחה, זה תיקים שצריך לעבור מטיפול של המשטרה, תביעות משטרה, אך ורק לפרקליטות. פרקליטות מיוחדת לנושא. וחייבים לידע לשנות את החוק כך ששופט שדן בתלונת אישה על אלימות או כל בן משפחה על אלימות במשפחה צריך לדעת שיש כבר נגד אותו חשוד תיקים אחרים או הרשעות קודמות על אלימות. היום אסור לשופטים האלה לדעת, אז הם פשוט לא יודעים מי עומד מולם כשהם נותנים לו נו או סתם עוד איזה עונש קליל. הדבר האחרון, זה פשוט מאוד לקחת את כל נושא חקירות הילדים ולהפוך אותם למשהו מקצועני בתוך המשטרה. לא יכול להיות שמשרד הרווחה הוא זה שאחראי על חקירות ילדים. עובדת סוציאלית שתהיה הכי טובה בעולם, היא לא פסיכיאטר ילדים והיא לא פסיכולוג והיא לא חוקרת משטרה. ועוד דבר אחד אחרון, לא יכול להיות שכשמתנהל הליך פלילי על אלימות במשפחה, אלימות נגד נשים, אסור לשופטים לדעת לכל אורך המשפט שהאישה מאוימת תוך כדי ההליך. שופטים בבתי משפט חייבים להגן על נשים בתוך ההליך.